איך אתה, איך בן אדם, הפעולות הסדרתיות, איך בן אדם יכול ליהנות ולהפיק הנאה רוחנית מפעולות יומיומיות שגרתיות. כגון לדוגמה, מה הפעולה הכי נראית לך מוזרה? הכל, לא מוזר, מה הפעולה שנראית לך הכי בנאלית, מה שנקרא, הכי שגרתית, שאתה אומר, איך אני יכול ליהנות מזה? לשטוף כלים. אז עכשיו אנחנו, הנושא שלנו זה השכל של שטיפת כלים. אוקיי. טוב, בוא נהיה פרקטיים. עכשיו אתה הולך ברחוב. עוד משהו חוץ משטיפת כלים או שטיפת כלים? בוא נדבר על שטיפת כלים כדוגמה. שיחה עם אשתי. לא, זה לא בעיה, זה לא בעיה. שיחה עם אשתך זה לא בעיה ליהנות. תפעיל את המוח לתת. זה בעיה. לא, לא, זה לא נכון, זה לא נכון. אני אומר בפועל. אבל זה לא בעיה, למה זה לא בעיה? כי שיחה זה דבר יותר שכלי. השכלי, תנסה להתבונן, מה, מי, שכל, זה עד שמה. שטיפת כלים זה כאילו מת, אין מה, לא, אין שכל, אין חיות. תבין מה אני אומר? כן, כן. מה הבנת? שמדברים, השיחה עם האישה, יש בזה יותר שכל. כי זה תהליך שכלי. מאשר, נגיד, דברים, עשייה מגושמת. שכאילו שנראה שאין בשום שכל. כן. או כמעט אין בשום שכל. אוקיי, עכשיו בואו אני אספר לך סיפור. היה בן אדם... קיפול כביסה? מה? קיפול כביסה? לא, לא, כאלה, קיפול כביסה. קיפול כביסה. מה עוד? לשטוף את הבית? כן. לשטוף את הבית. מה עוד יש לנו? לנקות את הבית. מה? לא, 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 לבד, לבד, נגיד שם, כן, בסדר, לא משנה, זה, נגיד, לשטוף כלים, לטפל כביסה. אחרי שהוא הבית מהילדים. לא, זה, אבל עוד פעם, זה יותר קל. לא, למה זה יותר קל? לא, אני מדבר ברצינות, תבין, למה זה יותר קל למצוא בזה הנאה? מהטעם ש... כי זה תהליך יותר שכלי. אם תצליח להבין איך ליהנות מלשטוף כלים, אז אתה ליהנות מללמוד עם הילד, זה לא מסובך. למרות שגם שם נדבר, אבל בוא תראה, בוא נתחיל מהדברים. מה נראה לך יותר קשה ליהנות? מלשטוף כלים או מללמוד עם הילד לעשות את השיעורים, נגיד? שכל אחד קשה מנקודת... מה לך נראה יותר קשה? ללמוד עם הילד. יותר קשה? לא, אני אגיד לך למה. כי תוס יותר זמן? לא, גם, אבל לא... לא, אז זה לא... כי אתה רוצה לעבוד לשכנע גם את הילד. יש מרכיב שאני תשכנע. הבנתי, אתה בעיקרון, ככל שאתה יותר מתאמץ, ככה זה פחות כיף לך. נכון. זה הסיבה אצלך. זה גם. נכון. אוקיי. לא, לא, יש לי גם את זה. גם זה, גם את זה. למה? בוא נרשום. גם מרכיב אחד. נכון, יש גם את המרכיב הזה. טוב, טוב, בוא נרשום ככה. אתה ללחות על בן אדם. יש שם יותר מרכיבים. אז מה? מצד אחד, לא, אני אומר, מצד אחד. יש יותר קונפליקט, אתה אומר. כן, בדיוק, יש יותר קונפליקט. רגע, אז אתה לא נהנה, לא מעץ בגלל שאתה מכין איתו שיעורים, אתה לא נהנה בגלל שאתה צריך להכריח אותו להכין איתך שיעורים. לא, התכוונתי להגיד, שטיפת כלים, נגיד, אם אני לוקח את זה לעומת זה, מבחינה מסוימת, שטיפת כלים זה יותר פשוט מאשר להכין שיעור. להכין שיעור זה מורכב מכמה דברים, זה מורכב מכמה דברים. זה מורכב שלוקח לי זמן, הרבה זמן. מה נושא השיחה שלנו? איך אפשר ליהנות מזה? נכון, אז אני מסביר. בוא נרשום שלושה דברים. אחד, משימות בית. משימות בית. שתיים, שיעורי בית עם הילד. שיעורי בית עם הילד. ושלוש, שיחה עם האישה. נכון? כן. אוקיי, עכשיו, מאחר שאנחנו מדברים לשלושה דברים בו זמנית, אז איך מדברים על שלושה דברים בו זמנית? פשוט מדברים עליהם בצורה מופשטת. אוקיי, מה אתה רוצה שיהיה? אתה רוצה ליהנות מזה. להפיק הנאה. אתה רוצה לדעת איך אתה יכול ליהנות. או להפיק תועלת, נקרא לזה. אותו דבר. תועלת וליהנות אותו דבר. אם תפיק תועלת, אתה תהנה. איך אתה יכול ליהנות ממשימות בית, שורה בית עם ילד, ושיחה עם האישה. נכון? אז מה השאלה בעצם שאנחנו צריכים לשאול את עצמנו?
איך נהנים באופן כללי? איך אפשר ליהנות במשהו? נכון? כן. מה אתה צוחק? לא יודע משהו מה נגיד ברגש, יש איזה הסתייגות מהמילה הנאה. אוקיי, איזה מילה אתה רוצה שנשים? איזה מילה? מה שאתה רוצה, איזה מילה אתה רוצה שנשים? לא, סתם, מה זה... מה שאתה רוצה, איזה מילה אתה רוצה שנשים? תועלת. תועלת, אוקיי. איך מפיקים תועלת למשהו? כן. אוקיי, איך מפיקים תועלת למשהו? אוקיי. מה זה אומר תועלת? אז בואו ננסה לנתח. כן, אנחנו מנתחים. בסדר? בסדר. תראה את צורת החשיבה, איך אתה יכול ליהנות ממשימות בית, שורה בית עם הילד, שיחה מהאישה. כן. לא ליהנות, סליחה, איך אתה יכול להפיק תועלת? כי להפיק תועלת יגרום לך ליהנות, נכון? יגרום לך להגיש טוב. כן. אוקיי. אוקיי. עכשיו, מה זה אומר להפיק תועלת? איך מפיקים תועלת באופן כללי? מה זה אומר להפיק תועלת? מה זה נקרא להפיק תועלת? להפיק זה להוציא תועלת. מה זה תועלת? שזה מועיל לך. מה זאת אומרת שאומרים על דבר מועיל לי? מה מועיל לך ומה לא מועיל לך? תקשיב, אני בעיקרון הולך להאמר לך נוסחה איך ליהנות מכל דבר בעולם. רק איך תחות לך אתה יכול ליהנות מזה. אוקיי, לא משנה מה. עכשיו, להשיג את זה, זה דורש מאמץ. אבל אני מסביר לך נוסחה שבמקרה, אם תעשה אותה היא תעבוד, ולמזלך גרוע, אם לא תעשה אותה היא לא תעבוד. אז כך זה המקל והגזר. אם תתאמץ, תקבל גן עדן, ולמזלך הגרוע, אם לא תתאמץ, תישאר בגיהנום. לא תיכנס, תישאר. עכשיו תסתכל, תראה. בוא תנסה להבין, מה זה תועלת? איך אתה... תועלת פירושו שזה מועיל לי, אני מפיק תועלת, אני גורם לדבר להועיל לי, נכון? כן. מה זה נקרא מועיל? מה זה מועיל? נגיד שזה טוב לי? לא, איך אני יודע אם דבר מועיל לי או לא? מאוד פשוט, אם הוא ממלא את רצוני, אז הוא מועיל לי, אם הוא לא ממלא את רצוני, הוא לא מועיל לי. תגיד, האם זה יועיל לך שאני אוסיס את הדף הזה שמאלה? לא, לא מועיל לך, לא מועיל ולא מזיק, נכון? לא. למה? כי זה לא ממלא את רצונך וזה לא מחסיר את רצונך. אבל האם יועיל לך שאני אסביר לך? כן, זה מועיל לך, כי זה ממלא את רצונך. ואם אני לא אסביר לך, אז זה יחסיר את רצונך. זאת אומרת, מזיק פירושו מחסיר את רצוני, מרוקן את רצוני. מועיל פירושו ממלא את רצוני. זאת אומרת, בעצם, אתה מסכים איתי? זה לא מועיל, זה לא מועיל. מה זאת אומרת, זה לא מועיל? זה לא מביא תועלת, זה לא ממלא לי את רצוני בשום דרך. זאת אומרת, תועלת פירושו מילוי רצון. זאת אומרת, בעצם, שלהפיק תועלת ממשהו, פירושו לגרום לדבר למלא את רצונך. למלא את רצונך באופן כללי, לאו דווקא אופן ישיר. לדוגמה, אם אני עובד, זה מועיל לי. לאו דווקא מהעבודה עצמה, זה מועיל לי לדברים אחרים. זאת אומרת, העבודה ממלאת את רצונך, מגדילה את מילוי רצוני בדברים אחרים. כן. אתה מסכים? מה הבנת? אם אדם הולך לעבוד, העבודה מועילה לו. למה? כי הוא מקבל משכורת, ואז הוא ממלא את רצונו בדברים אחרים. זאת אומרת, העבודה גרמה למילוי רצונו בדברים אחרים. ואם הוא לא יקבל משכורת, אז העבודה לא מועילה לו, היא אפילו מזיקה לו. למה? היא לא מועילה לו כי היא לא מביאה לו משכורת, אז הוא לא יכול לקנות מה שהוא רוצה, והיא גם מזיקה לו כי הוא גם מתאמץ סתם. ואם הוא כן מקבל משכורת, אז היא גם מזיקה לו וגם מועילה לו. היא מזיקה לו כי הוא מתאמץ, היא מועילה לו כי היא מביאה לו משכורת. והיא יותר מועילה לו ומזיקה לו, כי אם יותר תזיק לו ותועיל לו, אז הוא יפסיק לעבוד. זאת אומרת, אם העבודה תהיה יותר קשה ותגרום לבן אדם נזק יותר ממה שהוא מקבל ממנה, אז הוא יפסיק לעבוד. זאת אומרת, העבודה הזו מזיקה לי. גם קודם היא הזיקה לך, אבל קודם היא הביאה לך יותר תועלת. תמיד עלות מול תועלת, מה שנקרא. כמה עלות, כמה תועלת. יפה. עכשיו, השאלה שלנו זה איך אתה יכול להפיק תועלת מלכן שיעורי בית עם הילד, מלהתווכח איתו בוא תעשה שיעורים, מלהתווכח עם אשתך אם לקנות או לא לקנות, מלשטוף כלים. נגיד שיש קטם על הספה ואתה צריך לשפשף אותו, איך אתה יכול להפיק מזה תועלת? איזה תועלת יכול להיות בכזה דבר? כן. אוקיי. עכשיו, מה בעצם אנחנו צריכים לראות? עכשיו, בוא נגיד, ניקח דוגמה ספציפית. נגיד שאתה, מה צריך לעשות? בוא ניקח את המשימה הכי מטופשת בעולם. נגיד שיש לכלוך על הרצפה ואתה צריך לשפשף אותו. לדוגמה. אוקיי? כאילו, אני לוקח את הדבר שכאילו הכי... רק לשפשף אותו,
וכאילו, אתה מסכים איתי? בעיקרון, כאילו... לא, מה יותר קשה, רגשית? מה יותר קשה לך להפיק תועלת, מלנקות את הרצפה, לשפשף איזה קטם, או מלמוד עם הילד? מה יותר קשה לך? מה נתפס בעיניך כדבר שהוא... זה אי אפשר ליהנות מזה, זה עבד, השפלה. לא, תבחר, אז תבחר. עם הילד זה יותר קל, אני מסביר לך. ליהנות מהילד זה הרבה יותר קל. כן, אבל יש שם... ככל שיש יותר שכל זה יותר קל ליהנות, זה לא מסובך ליהנות. כן, אבל זה מצד אחד, מצד שני, יש שם יותר מרכיבים שדורשים מאמץ נפשי. נכון, אז מה? סליחה, אבל לשפשף את הרצפה זה לא מאמץ נפשי? שאתה לא רוצה לעשות את זה ואתה מכריח את עצמך לעשות את זה? זה גם מאמץ נפשי. לא? זה לא שאומרים לך תביא סקיות מלמטה. נכון. אתה צריך, אתה אומר, אתה לא רוצה לשפשף את זה, אתה רוצה לעשות משהו אחר. אין להגיד אם לקחת אותו זמן. נגיד, מה זה אותו דקה, אותו דקה, נגיד זה. אם אומרים לך שעה לשפשף את הרצפה, או שעה תלמד עם הילד, מה אתה מעדיף? ברור. מה ברור? שאני עדיף מול הילד. נכון, תגיד לי כוח לשפשף, אני כבר מעדיף ללמוד עם הילד. למה? למה? הנה, למה? אם אומרים לך שעה ללמוד עם הילד, או שעה לשפשף את הרצפה, מה אתה לוקח? שעה ללמוד עם הילד. יפה, למה? אתה יותר נהנה מזה, זה מביא לך יותר תועלת. איזה תועלת זה מביא לך? כל מיני תועלות. נכון. יפה. ולמה לשפשף את הרצפה שעה זה נראה לך לא מביא תועלת? כי אתה אומר, למה? נשים שטיח וזהו, אני כבר אחליף את הבלטה. לא, לא, אני רוצה שתשפשף את הרצפה, אתה תשפשף את הרצפה. אבל מה זה משנה? זה מאחורי הספה. לא, לא, תשפשף את הרצפה. דרך אגב, זה יכול להיות כל היום גם. מה? זה יכול להיות כל היום. אם צוותי את הבית, אני צריך... לא, תגיד, זה בסדר. בוא, אוקיי, טוב, בוא אני רוצה להסביר לך משהו. תקשיב משהו פשוט, תקשיב. כל פעולה... עכשיו, מה שאני מסביר לך... אני לא מצפה שתבין את זה בבת אחת, אני מצפה לתת לך כיוון חשיבה. עכשיו תסתכל. כל פעולה יכולה להביא לך תועלת ונזק בשתי דרכים. מה המילים הכי בסיסיות שקיימות אצלנו בשפה, בתחושה? יש ואין, נכון? בתחושה הכי בסיסית או שיש או שאין, נכון? כן. עכשיו תסתכל טוב טוב. כל פעולה שאתה עושה יכולה לגרום לך להרגיש טוב. סליחה. כל פעולה שאתה עושה, כל פעולה בעולם, לא כל פעולה, כל מערכת יחסים שלך עם כל דבר, כל קשר שלך עם כל דבר בעולם, יכול לגרום לך או להרגיש יותר יש, או להרגיש יותר אין. או שזה גורם לך להרגיש שאתה יש, או שזה גורם לך להרגיש שאתה אין. או שזה גורם לך להיעלם, או שזה גורם לך לגדול. להתפתח. אחד כאן הבנת? כן. אתה תסתכל טוב טוב. אתה רואה קיר? כן. אתה רואה תמונה? כן. אתה מסתכל. מה זה רואה קיר? רואה קיר זה חושב על קיר. מה זה רואה תמונה? חושב על תמונה. מה זה משפשף את הרצפה? זה שעה שלמה אתה חושב את אותו מחשבה. לשפשף, כי אם נגיד תוך כדי שאתה משפשף את הרצפה, אתה שם מוזיקה או שם הרצאה או משהו, אז זה אכפת לך, דבר אין לי בעיה. תני לי, אני אשפשף שם את הרצפה, שבע שמה, לא סיימת לשפשף את הרצפה? לא, לא, אני משפשף את הרצפה. עד מחר אני משפשף את הרצפה, נכון? כן. זאת אומרת, שהבעיה היא לא בזה שאתה משפשף את הרצפה, הבעיה היא בזה שהמוח שלך הוא מחובר למחשבה. זאת אומרת, לשפשף רצפה זה מחשבה, והתודעה שלך היא נדבקת למחשבה של אני משפשף רצפה, אני משפשף רצפה. אני לא רוצה שהקטם הזה יהיה פה, אני לא רוצה שהקטם הזה יהיה פה, אני לא רוצה... ככה שעה שלמה. וזה, אתה אומר, מה אני יכול ליהנות? איפה אני מוצא חיות, חיים, בתוך המחשבה שאומרת, אני לא רוצה לשפשף את הרצפה. אני רוצה שהרצפה תהיה נקייה. איפה אפשר ליהנות מזה? ומה שאני בא להגיד בעצם, שלשפשף את הרצפה, לעשות שיעורי בית, כל מה שזה לא יהיה, זה הכל בעצם משחק של מחשבות. מה זאת אומרת משחק של מחשבות? כל החיים האלה זה משחק של מחשבות. לפעמים אתה חושב על דבר אחד, לפעמים אתה חושב על דבר אחר. עכשיו, הסבל מגיע, או גם כשאתה לא אוהב את המחשבה, וגם כשאתה צריך לחשוב את אותו מחשבה שעה שלמה.
יש מחשבה שאתה לא אוהב אותה, ואתה שעה שלמה צריך לשאול אותה. לדוגמה, נגיד שאתה צריך לשכנע את הילד שלך לעשות משהו, ואתה לא אוהב את המחשבה הזאת אפילו רגע אחד. למה? כי זה קונפליקט. עכשיו, אם אני מביא לך מחשבה של קונפליקט לחשוב את המחשבה הזאת שעה, אז אתה ברור שאתה לא מרגיש טוב. אם הייתי אומר לך, אם אני אומר לך, נגיד, תשפשף את הרצפה, נגיד שאני אומר לך, בוא תאכל, בוא תהנה מאוכל טעים. זה נגיד מחשבה שעושה לך טוב, אין לך בעיה לאכול שעה שלמה. למה? כי אתה נהנה במחשבה, אני אוכל, אני אוכל, אני מתמלא, אני מתמלא, אני מתמלא, אני מתמלא, אני מתמלא. אבל אם לך תשפשף את הרצפה, זה כאילו התנגדות. אני נגד הרצפה, אני נגד הרצפה, אני נגד הרצפה, אני נגד הרצפה. שעה שלמה אתה נגד הרצפה. הילד שלך, אם הוא אמר לך, בוא תעשה איתי שיעורי בית, בוא תעזור לי, היית שמח לעזור לו. אבל הוא אומר לך, לא, אני לא רוצה לעשות שיעורי בית, אני צריך להגיד לו, לא, אני רוצה שתעשה שיעורי בית. עכשיו אתה רב איתו שאתה נמצא בחוויה של קונפליקט שעה שלמה. אתה שעה שלמה בחוויה של קונפליקט. הוא אומר לך, אני לא רוצה, אתה אומר לו, כן רוצה. זאת אומרת, הסבל נובע מהקונפליקט שבדבר. אתה מסכים איתי? תסביר מה הבנת. הסבל נובע לא מעצם העיסוק עצמו, אלא המחשבה שמלווה את הפעולה. נכון. מהחוויה שהתודעה שלך חווה את המחשבה. זאת אומרת, אם הייתי אומר לך שעה שלמה לאסוף זהב, ואתה אומר, לא, לא, אני רוצה עוד עוד. אם הייתי אומר לך שעה שלמה לנקות לכלוך, אתה לא רוצה, אבל מה זה משנה? זה אותו דבר. מה זה משנה לאסוף זהב או לאסוף פסולת? לא, כי זה משמעות אחת, זה אתה רוצה, זה אתה לא רוצה. עכשיו תסתכל. כל דבר שאתה עושה, אני אחזור קודם, כל דבר שאתה עושה, הוא יכול לגרום לך או להפוך להרגיש יותר יש, או להרגיש יותר אין. או שזה גורם לך להרגיש שאתה פחות קיים, או שזה גורם לך להרגיש שאתה יותר קיים. באופן כללי. עכשיו בוא נסביר איך זה עובד. תראה, ואני מסביר לך את ה... אני נותן את זה מהמון זוויות, זה המון היבטים שונים, זה לא היבט אחד, אני נותן לך המון זוויות לאותו דבר. תראה, עכשיו, מה גורם לדבר להרגיש שהוא ישנו? הנפרדות שלו. מה גורם לדבר להרגיש שהוא איננו? האחדות שלו. זאת אומרת, אני אגיד את זה ככה, ככל שיש יותר שכל בדבר, ככה אתה מרגיש יותר יש. כי אתה כאילו, זה חי. דוגמה, אתה אומר, אפילו נגיד שאומרים לך תאסוף השפעה, אתה אומר לפחות שזה יהיה מעניין, שיהיה כל פעם השפעה אחרת, ושיהיה פעם אחת צריך לפתוח את הפח מפה, ופעם לפתוח את הפח משם, ופעם הפח למעלה, ופעם הפח למטה, לפחות זה מעניין, אבל מה כל פעם לעשות את אותו פעולה, זה כבר לא מעניין. עכשיו, תתרכז אותו טוב, ככל שיש בפעולה יותר שכל, ככל שיש במחשבה יותר שכל, ככה היא גורמת לך לחוות יותר יש. ככה אתה הופך להיות יותר ישות. וככל שיש במחשבה פחות שכל בעיניך, ככל שאתה לא רואה את השכל שיש במחשבה, ככה אתה בעצם הופך להיות כלום. כי זה כאילו, אין לך חיים, אתה לא חי, אתה כאילו מרגיש מת, אתה מרגיש שאתה מרגיש סוג של מוות כזה. אוקיי? עכשיו, אותו דבר זה נכון אבל גם הפוך. אם במחשבה אין בכלל שכל, נגיד, לשפשף את הרצפה, איך אני יכול ליהנות מזה? איך אני יכול ליהנות מזה? מה יש בזה? איזה שכל יש בזה? איזה תבונה אני יכול ללמוד מזה? מה אני יכול לעשות עם זה? אז אתה מרגיש רע. אבל אם היה איזה משהו מעניין...